הרבי נתן לי את ההרגשה הכי אנושית שם. לא פחד, ולא אימה, ולא יראה, ולא גדלות, אלא נתן לי להרגיש שהוא שואל שאלות לעניין, ויכולתי גם לשאול שאלות, מה שבא לי לשאול. אחר כך הייתה תמונה אחת שרואים את הרבי שם עם חיוך כזה מאיר, משהו לא רגיל. ובאותו זמן היה שם ידידנו, ידידי הלוי, שעשה פיק, אז הוא לא צילם רק את התמונה של הרבי, איך שהוא מביט, רואים שם חיוך. אז הוא חייך. יש גם כמיסים כמו גם כן בדורדת. כן. אנשים כאילו התעלפו, אז אני לא רוצה פשוט להזיק לאנשים בבריאות שלהם. הייתי מלדוח ומלדוח, שזה רק בשביל בלידים. אז כמו מתעלפים, צריך להתעלפים, אבל כל זה בלידים. מתעלפים שבחותים כמחירון, אז אני חשבתי אחרי זמן, תסתכלו הבן אדם הזה. מכל עסקי העולם, הוא פונה אליי לדעת אם קנו משהו, יעני, יש לך פרנסה, חרא.